כבוד נשיא המדינה, רעיית הנשיא, אדוני שר החינוך, התרבות והספורט, הפרופסור אמנון רובינשטיין, מנכ"ל המשרד, הדוקטור שמשון שושני, יושב ראש המזכירות הפדגוגית וועדת הפרס, הפרופסור דוד גורדון, חתני הפרס, אורחים נכבדים ויקרים, ברוכים הבאים לטקס הענקת פרסי חינוך ותעודות הערכה למוסדות חינוך ולאנשי חינוך לשנת הלימודים תשנ"ד. אנחנו נפתח את הטקס בצלילים ובשיר. בנות ממקהלת אנקור של יד האקדמיה למוסיקה ולמחול על שם רובין בירושלים, בליווי הפסנתרנית אינה דודקוב, ישמיעו את שירם של דודו ברק ואפי נצר, שלום על ישראל. בבקשה. תודה רבה לנערות של אנקור. אני מתכבד להזמין אתה את נשיא המדינה לשאת את דברו. ערב טוב מכובדיי, שר החינוך. אחת ההנאות בתפקיד של להיות נשיא המדינה זה מפעם לפעם לקחת חלק באירועים כאלו. יש גם כמה בעיות. אבל בסך הכל לראות את מדינת ישראל על כל מרכיביה, על כל אזרחיה, שבא לידי ביטוי מפעם לפעם בחתירה למצוינות, בחתירה לעשיית דברים בצורה מושלמת, בחתירה להשיג הישגים. ואני רואה כאן, רומה ואני רואים כאן, בכל מיני נושאים במדינה, באים הנה ותורי ציבור של כל אזרחי המדינה, משתדלים להגיע להישגים ומגיעים להישגים בלתי רגילים. ונדמה לי שלא נגזים אם נסכם לעצמנו, שאחת התופעות החשובות בסוף המאה ולקראת המאה הבאה, זה שהמין האנושי על כל אומותיו וגווניו, חותר היום לחיים שונים, חותר היום להבנה יותר גדולה, לחקר יותר עמוק, להישגים עוד יותר גדולים מההישגים המדעיים שהושגו במשך
במאה הזו, כמעט במאה השנים האחרונות, ואפשר לציין היום התפתחויות אדירות שקרו ב-80, 90, 100, 50 שנים האחרונות, וכמובן בספרות, בהשכלה ומהמון דברים כאלו. אנחנו עכשיו בשבוע הספר, אני עברתי את פה בבית העירייה וראיתי ספרות חדשה, גם מתורגמת משפות זרות וגם ספרות מקומית, לא רק בתוכנה, גם ביופי ההצגה שבה, בהוצאות לאור. מה יכול להיות יותר מאשר השיגים בחינוך והשיגים האלה שעוסקים במלאכה? אני לא בקי בלהיות מחנך, מרבית חיי אם עסקתי באנשים זה בפיקוד. יש בזה אלמנט מסוים של חינוך גם כן, אבל הבדל גדול. ואנחנו שומעים הרבה פעמים על הקושיים, על השינוי בערכים, שאני לא מקבל, אני תקפי גאה בזאת. ואני מעריך, בלי ידיעה מדויקת, אני מתכונן, אזמין את עצמי לשר החינוך, לראות קצת יותר לעומק את הדברים, שהיום להיות מחנך בישראל זו חוויה, זו משימה, אבל גם משימה לא קלה. ולכן אני שמח שאתם פה במצוינות. מילה אחת על ערכים. ישנה נטייה היום לומר, אין היום ערכים במדינת ישראל. לא כפי שהיו. אז כמובן שדברים השתנו. אנחנו יכולים להסתכל 50 שנה אחורה, ואני מעריך שיש פה כמה מהיושבים כאן כמוני שיכולים להסתכל 50 שנה אחורה. זה די מזעזע לחשוב שאני בן 70, אבל זו עובדה. זה משעשע ומזעזע, אבל זו עובדה, ואני לא מקבל את זאת. ישנם שינויים בצורת חיים, יש שינויים בהלכות חיים, יש שינוי חברתיים, אבל הערך הכי חשוב הוא, זה התייחסות של אדם לרעב, זה התייחסות אדם לזולת. ואולי אין ערך יותר גדול מאשר אדם שיכול לקחת את חייו, ולרתום את חייו הוא, לחינוך דור צעיר. וכולנו שעברנו בתי ספר, לי זיכרון, זיכרונות מכל מיני מורים, דווקא לא רעים. אני יודע מה זיכרונות שלהם עליי הם טובים, אבל אני עליהם בהחלט לא רעים. וזו חוויה אדירה לחנך בני אדם, לגבש אותם, לתת להם ידע, לתת להם הכנה לקראת חיים, וחיים כפי שיש לנו בתקופה הבאה עלינו, חיים לא פשוטים, של התחרות קשה, של ניסיון להישגיות ולהצלחה. לכן אני שמח שאתם עורכים בית זה, ושכאן היום אנחנו חווים את החוויה של סיכום איזושהי תקופה בנושא החינוכי. תודה רבה על זה שבאתם, תודה רבה על ההישגים. אדוני הנשיא, תודה רבה. שר החינוך והתרבות והספורט, הפרופסור אמנון רובינשטיין, בבקשה. אדוני הנשיא, גברת ויצמן, דוקטור שושני, פרופסור גורדון, ראשי עיריות, ראשי מועצות מקומיות, ואחרונים אחרונים חביבים, חתני וחלות הפרס. אדוני הנשיא, אני הופך להיות דייר משנה בבית הנשיא. אני נמצא בבית הנשיא לעתים קרובות מאוד, תמיד באירועים שמסיבים אושר לכולנו, הקשורים בחיי התרבות, הרוח, והחינוך במדינת ישראל. הממשלה הזו הגדילה מאוד מאוד את המשאבים המוקדשים למערכת החינוך ולמערכת ההשכלה הגבוהה. הגידול הוא בשיעור של 30% במונחים ריאליים. ואכן הגידול הזה ניכר בתחומים רבים, בהערכת יום הלימודים, במשאבים האדירים שאנחנו מקצים למחשוב בתי הספר, אין לך יחס מיוחד, אני רואה. אין לך יחס מיוחד בחיל האוויר. כן.
אז המשאבים הגדולים האלה מוקדשים להערכת יום הלימודים, למחשוב בתי הספר, לשיפור שכר המורים, לתוכנית הגדולה מחר 98, לשורה של מאמצים ותוכניות שנועדו להגדיל את שיעור הזכאים לבגרות והגדלת שוויון ההזדמנות בחברה הישראלית. אבל כל אלה יהיו לעל אם לא נפקיד את מערכת החינוך שלנו בידי המורים, המחנכים והמנהלים המסורים שיש לנו, שמקבלי הפרס הם רק חוד החנית שלהם. ואכן, משרד החינוך מדגיש בכל הזדמנות, ובקרב נעשה זאת בצורה מרוכזת, את התרומה העצומה של ציבור המורים והמחנכים לחינוך בישראל. בעצם המורה עומד בראש המערכת ובראש המערכה לשינוי פני מערכת החינוך. ובלי המורים לא יעזרו לא מחשבים ולא חדרי מעבדות ולא תוכניות נשגבות ולא תקציבים גדולים. ואנחנו גם מודעים לכך שציבור המורים בישראל עובד בתנאים קשים מאוד. בכיתות צפופות, העלייה הגדולה, למרות קצב הבינוי הגדול, הגדילה את הצפיפות הממוצעת בכיתה. חלק גדול מבתי הספר הם מבנים מיושנים שלא חודשו במשך שנות דור. ברוב המבנים אין תנאים של מיזוג אוויר. לא קל להשתלט על כיתות צפופות. יש לנו גם ציבור הורים שנעשה יותר מעורב, דבר לגיטימי, וגם יותר תובעני, לא תמיד לגיטימי. ולכן אני אומר בשמי אני ובשם ממשלת ישראל, אני רוצה להודות לציבור המורים והמחנכים בכלל ובמיוחד למקבלי הפרס. אנחנו עוסקים כולנו במערכת החינוך במערכה על שתי מטרות, על שני יעדים עיקריים של החברה הישראלית. קודם כל, אנחנו רוצים להביא להישגים לימודיים ולמצוינות במערכת בכל מסלולי ההצטיינות האפשריים. לא רק במקצועות הנחשבים במרכאות, אלא בכל מסלול שבו בוחר תלמיד. אומנויות ולימודים הומניים ומוזיקה ומחול וחינוך גופני וכל כיוצא באלה. אנחנו רואים חשיבות גם בלימודים הריאליים וגם בלימודי היהדות. ואנחנו חושבים שאין נחיתות למסלול הצטיינות אחד בהשוואה לשני. ואנחנו גם מאמינים בכך שההשקעה במשאבי האנוש שלנו היא ההשקעה המשתלמת ביותר מבחינה כלכלית, משקית, מדעית וטכנולוגית, ושואפים בלי שום בושה שישראל על כוח האדם המיומן והמשובח שיש לה תהיה בכל מקום מספר אחד, או לפחות תשאף להיות מספר אחד ותהיה בקרבתו. והיעד השני לא פחות חשוב הוא ליצור חברה אחת באמצעות מערכת החינוך. לתת שוויון הזדמנות, כולל שוויון הזדמנות באוניברסיטאות, לכל תושבי ישראל, יהודים וערבים, יוצאי מערב ומזרח. ואני גם מאמין שבעזרת מקבלי הפרס כאן, מקבלי הפרס לשנים הבאות, ובאמצעות מערכת החינוך ועובדי המסורים כולם, אכן נגשים שני יעדים אלה במהרה בימינו. תודה רבה לכם. תודה לשר החינוך, התרבות והספורט. ואתה עוד אתנחתה מוסיקלית. תלמידת האקדמיה על שם רובין, יעלה אביטל, סופרן, תשמיע עכשיו את ירושלים של זהב של נעמי שמר בליווי חברותיה. בבקשה.
תודה רבה ליעלה אביטל ולחברותיה. תודה במיוחד, כיוון שהיא נחלצה ברגע האחרון והחליפה את חברתה קרן פלולי, שהייתה אמורה לשיר את ליל אמש, כך על פי התוכנית, אבל חלתה ונצרדה, ויעלה הצליחה לעשות את זה יפה מאוד. תודה רבה. אנחנו נפנה עתה לחלוקת פרסי החינוך ותעודות הערכה. תחילה 13 מוסדות חינוך שנמצאו ראויים לפרס. מרכז העשרה וטיפוח לגיל הרך מהות בקריית עתה. צוות המרכז והמנהלת אסתר חלפון נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על העלאת מודעות האוכלוסייה לחשיבות הטיפוח בגיל הרך ועל מתן כלים להתמודדות בנושאים של צמיחה, התפתחות וגידול ילדים, על מתן מענה דיפרנציאלי לצורכי אוכלוסייה רחבה ועל היצע מגוון ורחב של פעילויות והדרכות פרטניות וקבוצתיות והתאמתן לצרכים משתנים, על אחריות משותפת להשלמת חסכים ולמניעת פערים בעתיד מתוך אהבה ומסירות של כל הצוות. המנהלת, הגברת אסתר חלפון, בבקשה. פרופסור דוד גורדון, תשאיר לך אותו, בבקשה. אנא בואו קודם שאני אקרא בשמותיכם לקבל את הפרס, כדי שנוכל גם להנציח את זה באמצעות הצלמים. גן ילדים פשוש במעלה אדומים, הצוות והגננת הראלה גורן נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על טיפוח הסביבה החינוכית, ארגון, טיפוח אסתטי, חינוך לערכים ולאומנות, על פיתוח דפוסי עבודה, תוכניות אינטגרטיביות ויצירתיות ומגוון של פעילויות העונות לצורכי הילדים, על הקמת מרכזי למידה ופינות חקר ליישום דרכי הוראה ולשימוש בעזרים, על ראייה רחבה של כל הקבוצה עם דגש על הפרט, על שיתוף הדוק של הורים בפעילויות הגן. הגננת, הגברת הראלה גורן, בבקשה. בית הספר הממלכתי הקהילתי בן גוריון ביבנה, צוות המורים והמנהלת אליזה בן ישי נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על העמדת התלמיד במרכז העשייה החינוכית ובניית תוכניות לימוד והעשרה המותאמות ליכולתו ולקצב האישי שלו, על פיתוח סביבה לימודית עשירה ואסתטית, על שילוב אומנויות, חינוך מיוחד והוראה מותאמת, על עבודת צוות דינמית ומופלאה, על ראיית בית הספר כחלק מהקהילה ועל טיפוח פעילויות חברתיות. המנהלת אליזה בן ישי, בבקשה. בית הספר הקהילתי על שם גבריאלי הקרמל בתל אביב, צוות המורים והמנהלת צופיה יועד, נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על תהליך מתמיד של התחדשות ועל ייצוג של חזון חינוכי ומדיניות חינוכית שגובשו לאני מאמין בית ספרי, על התאמת תוכנית לימודים בית ספרית עם גוון מיוחד של פיתוח מוסיקלי, על טיפוח עבודת צוות וקשר הדוק עם הקהילה וההורים, על קליטה בלתי שגרתית של עולים ומזוגם בחברה, על מעקב שיטתי אחר הישגי התלמידים ועל הערכות לשיפור התוצרים. המנהלת, הגברת צופיה יועד, בבקשה.
בית הספר הממלכתי מנשיית זבדה, המנהלת רחב עבד אלחלים וצוות המורים נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על הצטיינות בטיפוח אסתטי כתפיסה חינוכית, על חינוך לערכים הומניים ודמוקרטיים, לדו-קיום ולשמירה על אקלים יצירתי וחיובי בתוך צוות בית הספר וביחסיו עם הקהילה, על תהליך מתמיד של התחדשות, הכנסת שיטות הוראה והתאמתן ללומד, על שילוב החריג בדרך מעוררת כבוד. המנהלת הגברת רחב עבד אלחלים, בבקשה. בית ספר יסודי ג'ת הגלילית, צוות המורים, המנהל רג'ה פרג' נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על שיקום בית הספר ודימויו בקהילה, על טיפוח אקלים חינוכי לימודי חיובי ועל עבודת צוות, על יזמות חינוכית בלתי שגרתית והפעלת פרויקטים בנושאי איכות הסביבה, פרויקט תקשורת, אוריינות בבית הספר הערבי הדרוזי ולימודי מחשב, על קיום מעקב שיטתי אחר הישגי התלמיד, על פעילויות חברתיות ועל טיפוח הקשר עם ההורים והקהילה. המנהל רג'ה פרג', בבקשה. בית הספר הדמוקרטי חדרה, צוות המורים והמנהלים יעקב הכט ודורית גוטמן נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על טיפוח ויישום מסגרת דמוקרטית וסביבת חיים המתאפיינות במתן כבוד לכל אדם והמאפשרת לתלמיד להתנסות בתהליכים דמוקרטיים ובלמידה אמיתית של עקרונותיהם, על פתיחות, סובלנות, פיתוח סביבה לימודית מגוונת, למידה רב גילית ושותפות מלאה ושוות זכויות של התלמידים בחיי בית הספר. המנהלים יעקב הכט ודורית גוטמן, בבקשה. חטיבת הביניים חצב באלפי מנשה, צוות המורים והמנהלת נילי פריאל נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על גיבוש ומימוש מדיניות חינוכית עם הפנים לתלמיד ועל תמיכה יוצאת דופן בו מתוך גישה אישית ובלתי אמצעית, על שילוב ייחודי של תלמידי החינוך המיוחד, על פיתוח תוכניות לימוד המותאמות לתלמידים השונים הלומדים בכיתה ההטרוגנית, על עיצוב אקלים חינוכי אסתטי מעודד וחם. המנהלת נילי פריאל, בבקשה. אולפנה תורנית לבנות חורב על שם חנה ויינגרטן בירושלים, צוות המורים והמנהל מאיר יעקובוביץ' נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה
על תהליך מתמיד של התחדשות ושל שילוב מגמות, מסלולים, שיטות הוראה וחינוך מגוונים ביותר, על הכנת תוכניות לימוד ייחודיות ועל טיפוח עבודת צוות, על שילוב לימודי קודש עם הקניית אזרחות טובה, כל זאת תוך רגישות, סובלנות וטיפוח אווירה דמוקרטית, על פעילות חינוכית בלתי פורמלית רחבה ועל עידוד פעילויות התנדבות ותרומה לקהילה, על קליטה ושילוב ראויים לציון של תלמידות עולות ועל טיפוח תלמידות תת משיגות. המנהל מאיר יעקובוביץ', בבקשה. בית חינוך תיכון אזורי גליל מערבי, צוות המורים והמנהלת שוש רהב נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על פיתוח תפיסה ייחודית של התלמיד. ראויים מקוריים לקידום הפרט על פעילות פדגוגית חדשנית ויוצאת דופן להעלאת רמת החינוך, לשיפור דרכי ההוראה ולאחריות הצוות. המנהלת שוש רהב. אולפנה אזורית להווה בקדומים, למנהלת שרה אליאש וצוות המורים נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על אקלים חינוכי ייחודי המשלב לימודים אקדמיים עם פעילויות רחבות היקף חינוכיות וערכיות בכיתות הטרוגניות, על פתיחות יוצאת דופן של הצוות וההנהלה ועל נכונותם להתמודד עם משימות חינוכיות מגוונות, על אימוץ חידושים ושילובם בבית הספר כתפיסה חינוכית, על שילוב וקליטה ראויים לציון של תלמידות עולות ועל פיתוח מגמות לימוד בדרך בלתי שגרתית. המנהלת שרה אליאש, בבקשה. התיכון שליד המכללה למנהל בבת ים, צוות המורים והמנהלת נורית רמתי נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על אקלים בית ספרי ייחודי ועל טיפוח הקשר בין התלמיד כפרט לבין המורה והמוסד, על עידוד ותמיכה בפרט בנושאים לימודיים ובחיי החברה, על ייזום ופיתוח תוכניות לימוד ייחודיות ועל הפעלת מערך מסייע ותומך, על חלוציות ביישומים חינוכיים של המחשב, על טיפוח אסתטי, על עבודת צוות מעולה ועל השקעה חינוכית רבה במגוון תחומים ומישורים. המנהלת נורית רמתי, בבקשה. מנוף, מרכזי נוער ופנימיות באושרת, צוות הכפר והמנהלת זהבה אטרקטי, נמצאו ראויים להערכה ולהוקרה על עבודת קודש במתן מענה חינוכי לאוכלוסייה רחבה של נוער מנותק ונושר ועל שיקומו בדרך מעוררת כבוד, על ייזום מגמות לימוד שונות ודרכי לימוד פרטניות לשם קידום אוכלוסיית התלמידים, על פעילות חברתית ועל מעורבות לשיקום הדימוי העצמי של התלמידים מתוך אמונה ביכולתם, על דאגה אישית ללא ויתור על דרישות להישגיות,
על טיפוח אסתטי ועל טיפוח חשיבה חינוכית אצל כל פרט. המנהלת זהבה אטרקצי, בבקשה. אלה הפרסים למוסדות החינוך, ואנחנו נפנה עתה לחלוקת הפרסים על מפעל חיים אישי. הגברת מלכהס נמצאה ראויה להערכה ולהוקרה על גיבוש השקפה רחבה ומקיפה אודות החינוך בילדות המוקדמת ויישומה הלכה למעשה בגן הילדים, על פיתוח תחום ייחודי של הגשת חומרי אומנות לפיתוח יצירתיות הילד, על שימוש בתהליך האוניברסלי של פיתוח הציור בקרב ילדים לבניית מושגים, על טיפוח דרך מקורית לפעילות בנייה ומשחק בחצר, חצר הגרוטאות, ועל הכשרה מתוך גישה ייחודית של דורות של גננות ומטפלות. הגברת מלכהס, בבקשה. הפרופסור אבימה לומברד נמצאה ראויה להערכה ולהוקרה על פיתוח שיטה מקורית בשם תוכנית האתגר להדרכת אמהות לילדים בגיל הרך, לקידומם ולהכנת הילדים לדרישות בית הספר ואתגריו, על בניית מבנה ארגוני לשם פריסה רחבה של התוכנית, על טיפוח אוכלוסיית האמהות ועל שיפור האינטראקציה שבין הורים לילדים. הפרופסור אבימה לומברד, בבקשה. ואחרונה חביבה, הגברת תמר עץ הדר, נמצאה ראויה להערכה ולהוקרה על פיתוח גישה חינוכית הומניסטית להוראת המתמטיקה, על קידום ההישגים של התלמידים, על פיתוח הבנה מתמטית ושיפור דרכי ההוראה של מורים, מדריכים ומנחים, על חיבור ספרי לימוד ועזרי הוראה, על טיפוח דורות של מורים למתמטיקה בדבקות, במסירות ובהתנדבות. הגברת תמר עץ הדר, בבקשה. תודה רבה וברכות לזוכים. אני מזמין עתה את מנהלת בית הספר היסודי במנשיית זבדה, הגברת רחב עבד אלחלים, להשיב בשם קלות הפרס ובשם חתני הפרס. בבקשה. כבוד נשיא המדינה מר עזר ויצמן ורעייתו, כבוד שר החינוך, התרבות והספורט פרופסור ארנון רובינשטיין, דוקטור שמשון שושני מנכ"ל המשרד, יושב ראש ועדת הפרס פרופסור דוד גורדון, חברי ועדת הפרס, קלות וחתני הפרס, אורחים נכבדים. נפלה בחלקי זכות גדולה לברך בשם קלות וחתני פרס החינוך לשנת תשע"ד 1994. כולנו נרגשים מהמעמד המכובד ומודים על שמצאתם אותנו ראויים לקבל פרס חשוב זה. חבריי ואני מאמינים בעשייה, ביוזמה ובחשיבות הדוגמה האישית. לכן, אין אנו מחכים שדברים יעשו עבורנו, אלא אנו משתדלים לפרוץ דרך ולהגשים את החזון האישי החינוכי, בו אנו מאמינים בכל לבנו. אני מאמין המנחה את חבריי ואותי,
לכל אורך דרכנו החינוכית, מי שהתקדמות בחיים דורשת יוזמה אישית, רצון ומאמצים, ומי שעזר לעצמו, אלוהים ואנשים עזרים לו. אין כדוגמה אישית על מנת להוביל שינוי ושיפור בכל עשייה. אנו אנשי החינוך מאמינים בעבודתנו ובשליחותנו החינוכית, שאינה קלה ואינה מובילה להישגים קלים ומהירים. מתפקידנו לחנך כל ילד, ומתן כבוד לזולת, והתחשבות בו, קבלת השונה והכרה בערכו של כל אדם וביכולתו לתרום לחברה ולמדינה. תהליך זה של הפנמת ערכים ודעת בחברה המודרנית הינו תהליך ממושך ומורכב. העוסקים בו עמלים יום יום, שעה שעה, ועושים זאת מתוך אמונה, רצון, ובצמאות אומר, גם מתוך תחושת שליחות. עתיד היותנו אנשים, בני תרבות, החיים בארץ דמוקרטית, בה יחיו ערבים ויהודים בשלום ואחווה, אינו חלק מהתהליך החינוכי המוטל על כתפינו, אנשי החינוך. אני שמחה שנפל בחלקי כמחנכת ערבייה בבית ספר ערבי קטן בעמק, לייצג את מקבלי הפרס בשנה נפרצת בה הדרך לשלום המיוחל. אני רוצה להודות אישית לראש המועצה מר מולה כהן, לאנשי הכפר, מנהל מחוז הצפון, מפקח מחוז הצפון, מנהל מחלקת החינוך, צוות המורים, ציבור ההורים, תלמידים יקרים, כולם שותפים למפעל החינוכי, כולנו מודים למשפחתנו אשר תמכו לנו, מאפשרו לנו להתמסר לעבודתנו החינוכית ולהגיע בה להישגים. על כולנו להביא את הדור הצעיר להכרה והבנה שהשלום הינו פתח לחיים טובים יותר באזורנו ובעולם כולו. החינוך לשלום הוא משימתנו כמחנכים בשעה היסטורית חשובה וקשה זו. כולנו מאמינים באלוהים אחד, ובכל אחד מספרי האמונה שלנו, הקוראן, התנ"ך, הברית החדשה, ניתן מקום נכבד לרעיון השלום. בקוראן נאמר, בסם אללה הרחמן הרחים, ואין ג'נחו לסלמי פג'נח לה, ותווקל על אללה, אינהו הסמיע ולעלים, צדק אללה ולעבים. ובתרגום חופשי, ואם ישיתו יד לשלום, תושיט גם אתה ידך, ותסמוך על אלוהים. ובכן אמרו הנביאים ישעיהו מיכה, וכתתו חרבותם לעתים, וחנתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. בברית החדשה נאמר, קאל ישוע, טובה לפני סלאם, לאנהם אבנה אללה ידעון, או שלא עושה השלום, כי הם בני אלוהים נחשבים. תקוות כולנו לימים טובים של שלום, בעזרנו ובעולם כולו. כן יהי רצון. תודה. תודה רבה לגברת רחב עבד אל-חלים על דבריה המרגשים. אנחנו נחתום במוסיקה, נזמין את הבנות ממקהלת אנקור, אנקור כמו שאומרים, של יד האקדמיה על שם רובין בירושלים, בליווי אינה דודקוב בפסנתר, והם ישירו שירו רונונה של גרשון פלוטקין וסשה ארגוב. בבקשה. Thank you.
תודה רבה, לבנות אנקור. וכאן תם טקס הענקת פרסי חינוך ותעודות הערכה למוסדות חינוך ולאנשי חינוך לשנת הלימודים תשנ"ד. תודה רבה לכם, ברכות לזוכים, ובצאת כבוד הנשיא, אם ירצה לצאת, נכבדו בקימה. תודה רבה.